שאלה 4, אילו רכיבים לא יובאו בחשבון שכר מינימום? אז אנחנו בהמשך של סעיף 3, יש את החלק השני שאומר, ואולם לא יובאו בחשבון, ואז יש פירוט של תוספת משפחה, תוספת ותק, עבודה במשמרות, פרמיה מדודה מוסכמת קבועה קבוצתית, משכורת י' ג', מענקים על בסיס שנתי, החזר הוצאות, אשל לנסיעות שמשלם המעביד. אז בואו נראה מה יש לנו כאן. שכר היסוד הוא כמובן יובא בחשבון, אני מזכיר השאלה היא רכיבים שלא יובאו בחשבון, זאת בעצם השאלה. שכר היסוד יובא בחשבון ולכן האפשרות הזאת נופלת. תוספת ותק אמנם לא תובא בחשבון, אבל תוספת יוקר תובא בחשבון, האפשרות הזאת נופלת. תוספת ותק ונסיעות זה שני רכיבים למעשה שלא יובאו בחשבון. ומשכורת 13 אמנם לא באה בחשבון, אבל תוספת קבועה אנחנו כמובן נוכל לכלול אותה בשכר המינימום. ולכן נשארנו עם תשובה ג' כתשובה הנכונה.